אחד הדברים שמאפיינים מלחמות, בדרך כלל, לא תמיד, זה שיודעים איך זה, יודעים פחות או יותר זה מתחיל, לא יודעים איך זה נגמר. ושיש המון דברים בלתי ידועים שמחממים אותך ונותנים לך לחשוב משהו שהוא ככה ובעצם הוא אחרת. במדינת ישראל שסבלה אז מחוסר ביטחון אדיר, פשוט חוסר ביטחון, ליהודים יש אופי שקודם כל לקום בבוקר ולדאוג. אם אתה לא מתחיל לדאוג, אתה לא יהודי. קמים בבוקר ודואגים. מה דואגים? יש רוסיה. רוסיה זה הרבה מיגים והרבה אילושים ודוקטרינה רוסית וכל מיני סיפורים. אני לא מזלזל בזאת. זה ידאיג אותנו, אבל התכוננו לזאת. והרגשנו שהמצרים והסורים זה מוצא חן בעיניהם. ועובדה שכשהמצרים סגרו את המיצרים, אתה יודע מה זה המיצרים? בנימד 26 למאי או משהו כזה. ואמרו לאום, בבקשה ללכת הביתה. זה בשבילם היו אחד הסימנים, האינדיקטורים, שהולכים לקראת מצב ביטחוני יותר מסובך. ולכן היינו מודדים. ואז נגיע לטקטיקה של חיל האוויר, אז נדבר על מה זה טקטיקה של חיל האוויר. שאחת הגורמים החשובים ביותר זה הפתעה. זה הפתעה זה לתקוף קודם. בואו נעבור למלחמת ששת הימים. אצלנו התחילה שלושה שבועות של דאגה גדולה ברחוב. היהודי הפשוט, העיתונות כרגיל כמו היום. בו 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 בו. פתאום היום כולם מבסוטים מאריק שרון. מה קרה? לא שוקלים, לא מסתכלים, לא רואים מה יכול לקרות. אז זה גם שם היה. היה פאניקה גדולה. ואמרו שתהיינה עבדות ויפציצו את תל אביב. תדע לך שמ-1948 עד היום לא נפלה אף פצצה מהאווירון בתל אביב. הפצצה האחרונה בתל אביב הייתה ב-48 בתחנה המרכזית. נפלו מטוסים מצרים שהיו אז כבר רוסים, היו אילושים. אבל קרה אף פצצה. היה טיופולוב אחד שניסה להגיע לתל אביב ולהעיף טיל לתוך תל אביב, ומיראז' התיישב עליו והפיל את הטיל. גם כי זה לא דבר שקרה הרבה בעולם. אבל סך הכל היה רגע של מתח ואי ביטחון, כולל בממשלה. אם תשאל אותי מה היה בממשלת ישראל, אני אדע יותר לענות לך מה שאני יכול להגיד לך מה שהיה בממשלת רוסיה. שם ישבתי לא פעם בישיבות ממשלה. הייתה דאגה, והיה... נתחיל ככה, מלחמת ששת הימים הוכיחה את עצמה בסוף מה שאנחנו טענו בהתחלה, שהיא מלחמה קלה, שהקשה שבה זה להוכיח כמה קל זה יהיה. הבנת? ועובדה, באים חבר'ה ובשלוש שעות, שש שעות, גומרים את חיל האוויר המצרי, או בכל אופן נותנים לו מכה של איזה 60-70%. זה לא קרה. מה זה, זה נס? אני לא מאמין בניסים. אין ניסים. ופה בא, והקנו אותם, והתכוננו, שתקף נדבר על זה איך, וגמרנו להם חלק גדול מחלק גדול המצרי. אבל כל זאת, זה חכמים עכשיו. אתה מדבר איתי 30 כמה שנה אחרי זה, אנחנו, כמה מאיתנו, היינו בטוחים שזה יהיה. מוטי הוד, אני ועוד קצינים. גם בחיל האוויר לא כולם היו בטוחים. ובצבא בכלל חשבו שאנחנו שוויצרים גדולים. עד היום חושבים את זה. אבל היום יש תוצאות, יש קבלות.